בשנים שקדמו להתגלותו של הבעל שם טוב הקדוש, היה משמש כמלמד תינוקות אצל בעל הבית אחד, שהוא החזיק בחכירת כל הכפר בו התגורר, ומתוך הדבר הזה הייתה הפרנסה שלו. מה זה חכירה? זה תשלום תמורת בעלות לזמן מוגבל. אז הוא היה חוכר את כל הכפר, הוא היה חוכר את כל הכפר מאותו גוי, וככה הייתה הפרנסה שלו. הבעל שם טוב היה יקר מאוד בעיני הבעל הבית הזה, והיה חשוב מאוד אצלו. למה? כי הוא ראה אצל בעל שם טוב, ראה אצלו הנהגות טובות וישרות וזהירות יתרה מאוד. ביקש הבעל שם טוב מבעל הבית שיבנה לו חדר ביער מחוץ לכפר, ושם הוא ילמד עם הבנים שלו, ובנה לו בית תלמוד ביער, בנה לו תלמוד תורה ביער, אומר אנחנו נלמד שם בשקט, אף אחד לא יפריע לנו. פעם נחתכה לבעל שם טוב ציצית אחת מהטלית קטן שלו, ושלח לעיר לקנות עבורו ציצית. לפני שהביאו, לא היה צריך ללכת לביתו עם תלמידיו לאכול, הוא לבש את הטלית גדול, כי הוא היה בלי טלית קטן, כי נקרא לו הציצית, וכך הוא הלך לבית שלו. פעם אחרת הוא בדק את המזוזה שבבית, והוא מצא שהיא פסולה. הוא לא זז מהבית עד שהביא, הוא לא יצא מהבית עד שלא הביאו מזוזה כשרה מהעיר וקבעו אותה בתוך הבית, אמר עכשיו אני יכול לצאת. וכך היו כל ההנהגות שלו, בקדושה ובתאורה, בדקדוק על כל קוצו של יוד. נקרא לך תלית, מה קרה? הציצית, מה קרה? לא שפה עולם, נכון? אבל אתה לא הבעל שם טוב. הבעל שם טוב נקרא לו הציצית, לפני שהביאו לו ציצית, יש תלית, אני אלבש את התלית, עד שאני אסדר את הציצית. יום אחד הלך הבעל שם טוב עם התלמידים שלו לבית שלהם כדי לאכול. כשהתקרבו לבית, פתאום הם שמעו יללות ובכיות, נבהלו, מה זה, מה קרה פה, למה כולם בוכים? כשנכנסו לבית, שאלו למה כולם בוכים, וסיפרו להם שבא איזה איש בליעל לאדון הכפר, והציע לו לזכור את הכפר עבור סכום גבוה יותר מזה שנותן לו היהודי הזה, בעל הבית, שהוא סוחר את כל הכפר. ושלח אדון הכפר לבעל הבית, אמר לו, תשמע חביבי, יש לי הצעה יותר טובה ממה שאתה נותן. אני מעלה לך את הדמי שכירות, אם אתה תיתן מוטב, אם לא, אני מעביר את השכירות למי? לידי איש בליעל הזה. הבעל שם טוב ניחם את הבעל הבית, אמר להם אל תדאגו, עכשיו אני אוכל צהריים בנחת, לאחר מכן אני אלך לאותו בן בליעל ואני אדבר איתו, ובעזרת השם הכל יבוא על מקומו בשלום. וכך עשה, אכל ארוחת צהריים בנחת, אחרי זה הלך לדבר עם האיש בנועם, אמר לו אל תעשה עבלה כזאת, כי בעל הבית הזה מחזיק את העסק הזה שנים רבות, וזה מסכן, יש לו ילדים, וזה פרנסה, וכל הפרנסה שלו מהשכירות הזאת, למה אתה רוצה לעשות דבר כזה? אבל אותו בן אדם התעלם מהדברים של הבעל שם טוב, לא הקשיב לו, נפנף אותו כמו שאומר. כשפנה הבעל שם טוב לצאת מהבית, הוא יצא מהבית, הוא הסתובב והוא דפק על החלון מבחוץ של אותו בן אדם, וכשהתקרב בין הבליעה על החלון, אמר לו הבעל שם טוב באלה המילים, דע לך, את הכפר הזה של בעל הבית, אתה לא תצליח לזכור. לא יעלה בידך. ולגלג עליו, אותו בן אדם צחק עליו, מי בעל שם טוב, שמה בעל שם טוב, מי הוא בכלל? הוא צחק עליו, ומיד הלך אל האדון לבקש שיעשה איתו חוזה לחכירת הכפר. אמר לו, לא מעניין אותי, מי זה בכלל? הלך לבעל הכפר כדי לעשות איתו חוזה חדש. אמר לו האדון, תשמע, אותו בעל הכפר, אמר לו, תשמע, יש אצלי כרגע עורכים חשובים. תמתין מעט, אני אסיים איתם, ואז נעשה חוזה מסודר, אי אפשר לעשות את זה על רגל אחת. כיבד אותו במשקה ממי דבש, פעם היו שותים מי דבש, זה היה הערק של פעם. אמר לו, תלך בינתיים, יש לי גינה בחוץ, לך תשב שם בין העצים, עד שנגמור פה את הסיפור, ואני אשב אצלך, פתחו בשבילו את הגן, והוא הניח את עצמו שם לנוח. אחרי כמה שעות, הלכו האורחים, ושלח האדון לקרוא לבן הבייל, דפקו על הדלת, אין קול ואין עונה, וזה סגור מבפנים, נאלצו להקיף מחוץ לבית, ולקפוץ מעל הגדר, שם פתאום מצאו אותו הבן אדם הזה מוטל בחולשה, לא מסוגל להוציא הגה מהפה שלו. למה? הוא נעשה אילם. לא יכול לדבר, נעשה אילם, מיד לקחו אותו, השליחו אותו, זרקו אותו על הגלה ולקחו אותו הביתה, מה אתה תשב אצלי, לקחו אותו הביתה, אותו היהודי החוכר נשאר בחזקתו כמו מגודם, והמשיך להחזיק ולנהל את הכפר כרגלו, ואותו בן בליעל נשאר חולה, והיה מוטל בחולשה שלו בביתו, לא עובר לו, חלוש, נהיה חלוש, כעבור כמה שנים, כשהתפרסם השם של הבעל שם טוב בעולם, שהוא היה ידוע בתור מחולל ניסים ופועל ישועות, אז רמז החולה הזה בין הבליעה לבני הבית, הוא רמז להם, תיקחו אותי לבעל שם טוב, קחו אותי לבעל שם טוב, אם אני ראה ישועות, רק מהבעל שם טוב, כי ממנו בא לי הצרה הזאת, אז ממילא ממנו גם תבוא לי הישועה הזאת, לקחו אותו והוליכו אותו אליו, אמר לו הבעל שם טוב הקדוש, תדע לך, אתה לא ראוי לרפואה, כך אמר לו הבעל שם טוב, אתה לא ראוי לרפואה, אבל בגלל שאני מרחם על בני הבית שלך, כי הוא ידע שהוא מטופל בילדים רכים, עבורם אני מרפא אותך רפואה שלמה, אבל תדע לך עוד דבר אחד, בגלל שבמשך שנות המחלה שלך,
אתה ניסית למצוא תרופה באמצעות כוח של טומאה, ניסית כל מיני קשקושים כאלה שמוכרים ברחוב עם כל מיני דברים, למרות שבסופו של דבר הנה נשארת באותו מצב, זה לא הילך בכלום. בכל זאת, גם אחרי שתתרפא, מהיום אתה עדיין תצטרך לעזר במקל הליכה, בגלל כל תומאות, כל כוחות התומאה שהכנסת לגוף שלך. ומה שאמר הבעל שם טוב היה, הבן אדם מתרפא, אבל הוא נשאר עם מקל הליכה עד סוף חייו. יהי רצון שזכות הבעל שם טוב הקדוש תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו.